שלום, היום אנחנו בשאלות ותשובות עם ברק בנושא איך לעזור לרווקים להתחתן. השאלה, אני מקבל אותה בהרבה צורות שונות, זה משהו נפוץ יחסית כאן. אמא של רווק כותבת, שלום, הבן שלי רווק מעל גיל 30, כאמא אני מאוד מאוד רוצה לעזור לו להתחתן, אולי לקחת אותו שידבר עם פסיכולוג, מאמן, לא משנה. אבל כל פעם שאנחנו מדברים על הנושא הוא מתעצבן ולא מוכן לדבר איתי. מה אפשר לעשות? אני מרגישה עם הרע. שאלה מאוד נפוצה ומאתגרת הרבה הורים, אבל זה לא רק להורים. כל אדם שרוצה לעזור לחבר הרווק שלו, לאח הרווק או לרווק כלשהו, יש דרכים לעשות את זה בחוכמה, וכשהרבה פעמים מסתבכים עם זה. אז חילקתי את השאלה פה ל4 שאלות מרכזיות. דבר ראשון, איך לעזור לרווקים להתחתן? בסוף אנחנו רוצים את התוצאה שההורה, האח, החבר יצליחו לעזור לרווק או לרווקה להתחתן. דבר שני, מה גורם לרווקים להתעצבן כשאנחנו באים לעזור להם? בדרך כלל כשאני בא לעזור להם מישהו לא מתעצבן עליי, ופה זה ככה מוזר. למה הרווקים לא פונים לעזרה מקצועית, ואיך אפשר לעזור בעניין, שכן יפנו? כי זה באמת, הרבה הורים יודעים שזו דרך טובה לפתרון, אבל הם לא מצליחים לגרום לילד להגיע לעזרה המקצועית. ואיך אפשר להתמודד עם ההרגשה שאני לא בסדר ולא עושה את תפקידי, או לא עושה פה. בסדר? התמודדות רגשית יותר. תשובות, לגבי איך לעזור לרווקים להתחתן, הכיוון הכללי הוא כמה שאפשר להישאר בקשר טוב או לחזק את הקשר, או אם משהו לא טוב, לטפל בקשר שיהיה קשר טוב. ולפי הצורך, לעזור להם במה שאפשר, שטחניות, הפניה לעזרה מקצועית, עצות, כל אחד וזה שלו. זאת אומנות מאוד גדולה איך לעשות את זה בחוכמה, העובדה היא שהרבה הורים מסתבכים בנושא. ולכן כדאי לראות את הסרטון המפורט איך לעזור לרווקים להתחתן, שהוא מפרט על הדרכים איך לעשות את זה בצורה שלמה. וזה חוסך טעויות, זה מונע אי נעימות במשפחה, וברוך השם זכיתי לעזור לכמות יפה של רווקים להתחתן, והרבה מאוד פעמים הקשר הוא התחיל מההורים בכלל. אולי הרוב, אני לא זוכר. רובם לא הגיעו מעצמם, רובם הגיעו דרך ההורה, דרך רב, חבר, משהו כזה. טוב, מה גורם לרווקים להתעצבן כשאנחנו באים לעזור להם? אז יש הרבה דברים, יש הרגשה שלא מבינים אותם, כל מיני דברים שאנחנו יכולים להגיד והם מעצבנים אותם, עצב כללי, כעס כללי, על השם, על העולם. וגם פה יש הרחבות שאפשר להיעזר בהם, על התחושה שלא מבינים אותי, יש סרטון לא מבינים אותי, ככה הוא נראה בערוץ יוטיוב, ועל המשפטים שמכניסים רווקים אפשר לראות את הסרטון הזה. קישורים לשניהם יהיו בתיאור הסרטון, ושווה לראות. לגבי משפטים שמכניסים, אז כאילו לא חייב להעמיק בהכל, אבל לפחות להבין את הרציונל, את ההיגיון. למה הרווקים לא פונים לעזרה מקצועית ואיך אפשר לעזור בעניין? באמת, יש הרבה סיבות, כלכלית, פחדים, תיוג שלילי ועוד. מה הכוונה? אין להם כסף. אבל הם גם רוצים להיות עצמאים והם לא רוצים לבקש מההורים. או שגם להורים קשה, או לפחות ככה הרווק מרגיש. פחדים, מי זה הבן אדם, מה הוא יעשה, איך הוא יעזור. תיוג שלילי, הכוונה בעצם לככה הסתכלות שלילית על הנושא הזה של עזרה מקצועית, שכל מי שצריך עזרה, הוא בעייתי, יש לו בעיה. זה ככה היה בדורות הקודמים וזה עדיין נשאר בדור שלנו במידה מסוימת. הרבה פעמים להורים זה עדיין קיים, ולכן חשוב לדעת את זה. איך אפשר לעזור? להבין את הסיבות המונעות האלה, להבין אותן יותר לעומק, לשפר את הקשר ולדעת לתת מענה, תשובה לסיבות המעכבות האלה. קודם כל אתם בפני עצמכם, ואז כשתדברו עם הרווק אז גם בפניו. בסדר? אז זה בעניין הזה. הרחבה על הסיבות והתשובות אפשר לראות בסרטון שאל את הרב פנייה לעזרה מקצועית. אני שנייה באמת רוצה להראות לכם את זה. הנה, בואו נראה אותו. הנה, ככה הוא נראה.
כחול כזה, הנה, ככה הוא נראה, פנייה לעזרה מקצועית. בואו נחזור. ועל שיפור הקשר אפשר לראות בסרטון איך לעזור לרווקים להתחתן, הראיתי את התמונה מקודם, איך הוא נראה. שניהם חשובים, גם לשפר את הקשר וגם לדעת איך לענות על השאלות. כמובן אפשר להראות לרווק חומרים כאלה ואחרים, אבל אני עונה כרגע לשואלים. טוב, איך אפשר להתמודד עם ההרגשה שאני לא בסדר ולא עושה או עושה את תפקידי? אז התשובה לדעתי הכי טובה היא לעשות את מה שאתה עושה, אבל בצורה מדויקת יותר. זאת אומרת, אם יש לך רגשות אשם שאתה לא עושה פה משהו, אני לא אומר עכשיו להיכנע לרגשות אשם, אבל לשפר את העשייה. איך לעשות את זה? ללמוד את הנושא, להתייעץ, לעשות את זה מדויק. בסדר? לא רק להתמודד עם הרגשות אשם, אלא בעצם קודם כל לתקן, באמת. יש פה נושא שחשוב לחזק אותו, העזרה לרווקים בצורה נכונה. יש הרבה שרוצים לעזור, יש הרבה רווקים, והרבה פעמים זה לא עובד טוב ביחד. ואחרי שהשתדלת, או השתדל כמו שצריך, וגם תוך כדי להתפלל, לתת להשם לנהל את המציאות, בסוף אנחנו לא יכולים לשלוט לחלוטין ברווק ואיך הוא יתנהל, והשם ככה לוקח את הרווקים בדרכים מפתיעות לחתונה, באמת הרבה רווקים שהפתיעו אותי במהירות פתאום ובדרך היצירתית, והייתי בטוח שהם לא הקשיבו כלום לדברים שאני או מישהו אחר דיבר איתם, ופתאום אני רואה אותם ככה שהם כן יישמו חלק מהדברים. אז בעזרת השם, בהצלחה, להתראות, ביי.